לתלמידי איזי ווי, אז מה פה האיזי זיהוי שלנו? מדברים איתנו פה על ממוצע. מה האיזי סיווג שלנו? האיזי סיווג פה הוא ממוצע משוקלל, כי זה לא שאני צריך פשוט לעשות את הממוצע של דרגות הקושי. לכל דרגת קושי יש משקל שונה. לדרגת קושי 14 יש משקל של 4 ימים, היא הייתה יותר זמן, ולכן אנחנו נציב את זה בנוסחה כמות גדולה יותר של זמן. אז את ה-14, שזה העיוור הראשון שלנו, אנחנו מכפילים ב-4, זה המשקל של זה, 4 ימים. אחר כך, את ה-6, זו דרגה הקושי הבאה, אנחנו מכפילים ב-1, זה משקל יחסית קטן, רק יום אחד. ביום הבא זה כבר 7, וזה גם 1, משקל של יום אחד לדרגה הזאת. ואז 8, משקל של יום אחד לדרגה הזאת. את כל זה אני מחלק בכל המשקולות שכתובות פה. 4 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1. מה שאנחנו מקבלים לאחר חישוב זה 56 ועוד 6 ועוד 7 ועוד 8. כל זה לחלק ל-7. אנחנו עושים פה את החישוב ואנחנו מקבלים 77 לחלק ל-7. שמבין התשובות זה כמובן תשובה מספר 1, 11. מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? אז שימו לב לנוסחה הזאת של הממוצע המשוקלל. פה רוצים את רמת הקושי הממוצע, אז אני מכניס את כל דרגות הקושי שראיתי, ומכפיל במשקל, כמה ימים זה היה. שיהיה בהצלחה.